אתם איתנו, ירושלים, נחלת השיבה, אנחנו כאן במדרחוב עם המטריות המקסימות האלה, שוב באים אל העם, שואלים, בודקים, לא עם סוקרים ולא עם פרשנים, ולא עם מתווכים, אנחנו רוצים לדעת מה קורה, אבל יש גם בדרך הפתעות ואנשים יקרים שפגשנו, וזה שמח מאוד לראות אותם, אנחנו גם בשבוע המשפחה כאן בערוץ 20, ואני מראה לה, אישי, איך זכינו שתהיה איתנו, מה שלומך? נפלא, הכי כיף שיש. איזה יופי. אנחנו רוצים, קודם כל, אם כבר את איתנו, זה טוב שאנחנו יכולים סוף סוף לאחד את עם ישראל. האמת שאתה... צריך פה לחבר זוגות, להקים בתים קשרים בעם ישראל, שמחים וטובים, שיהיה לנו שמחה וחומרים הגנה. נכון, אני מסכימה איתך עם כל מילה. אני חושבת שערך המשפחה היום הדבר הכי חשוב שיש, במיוחד בימי הקורונה. זה המקדש, זה מה שיציל אותנו, זה ההגנה שלנו. אמת. אז את מומחית בלחבר, נכון? בלחבר... נכון, בלחבר זוגות. אני מתעסקת עם העולם החילוני, המסורתי והדתי. אני בונה זוגות בעם ישראל, אנשים מגיעים אליי, ואני יכולה להגיד לך שהיום, בתקופת הקורונה, אנשים בעצם גילו את ערך המשפחה מחדש, כי ביומיום אנחנו פשוט רצים אחרי כמה מיילים יש לנו באוטלוק, ומה עוד יש לנו לגמור בעבודה, ולהסיע את הילדים לחוגים, ולעשות קניות, ולנהל את הבית. אבל בעצם שוכחים מהזוגיות ומהילדים והמשפחה, ומה שקרה בסגר... בקורונה המשפחה הגרעינית חזרה לתפקד. חזרה למקומה. גם טולטלה, הרבה אנשים גם קרה להם קשה עם זה פתאום. קודם כל נכון, אבל עדיין היא חזרה למקומה, ולמה? כי פתאום, מדקה, שתיים, חמש דקות ביום, פתאום אנשים היו 24-7 יחד. אז בני הזוג התחילו להכיר אחד את השני, התחילו להכיר את הילדים שלהם, התחילו להכיר את ההורים שלהם. ובעצם קרה פה משהו מאוד מעניין. אני חושבת שברוב המשפחות ששמעתי, זה דווקא עשה להם טוב. אנשים נהנו, אנשים שיחקו ביחד, אנשים ישבו. אתה יודע, ביום טבעי, אתה רואה את הילד, כשאתה רואה אותו מלמטה, כל היום עסוק. כן. אתה רואה איזה מצח, אתה רואה פרצוף לכיוון למטה. אני חושבת שבקורונה קרה משהו. ראו אותם עם הראש למעלה. ראו אותם עם הראש למעלה, כן. נפגשו איתם. אז תשמעי, למה המשפחה, אנחנו, איך, את הרי יודעת הרי לחבר, נכון? נכון. זה סיפור רציני, אומרים שהקדוש ברוך הוא מחבר את החיבורים, אז מה, נכון, אנחנו רק שליחים. את שליחה שלו. נכון. אבל בכל זאת יש לך איזה כישרון, מה, איך את יודעת לך, איך עושים את זה? איך עושים את החיבורים? כן, למה? הרי אנשים יגידו לך, אני רוצה להכיר מישהי, או אחת תגיד לך, אני רוצה להכיר מישהו. איך את יודעת, איך לצוות לה את האיש הנכון? אז קודם כל, יש לי את הפן האישי שלי, את הרגש ואת האינטואיציה ואת היכולת לעשות את זה. דבר שני, אני נעזרת בעוד כמה דברים. אני קודם כל מאמתת את הנתונים שלהם. אני שולחת את כתב היד שלהם לגרפולוגיה, כדי שתיתן לי נתוני אופי. אני שומעת את הבקשות שלהם, וביחד עם זה אני עושה את המאצ'ינג, את החיבור, ואני מציעה, אנשים יוצאים לדייט. יש לך קדר של גברים, קדר של נשים, ואת עושה... בהחלט יש לי מאגר, נשים וגברים, מגיעים אליי מכל אזור בארץ, ומשתפים אותי... בדיוק, אבל אני יכולה להגיד לך סוד, אני לא כל כך נותנת מה שאנשים רוצים, אני בעצם נותנת להם את מה שהם צריכים, ואז הם מגלים שמה שהם צריכים זה בעצם מה שהם רוצים. אז בעצם אני אומרת לך, אני רוצה בחור גבוה, יפה, חכם, צדיק, עשיר, וזה אומרת לה, כן, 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 בסוף משהו אחד מה שבא לך. לא מה שבא לי, מה שמתאים לה, ומה שיעשה אותה מאושרת, כי בסופו של דבר, משפחה זה לא משהו של מה בכך. אנחנו אוהבים אחד את השני. אתה יודע, אני תמיד אומרת שהיום בתקופת הקורונה יש הרבה זוגות שרבו, מלא, אתה יודע, זה היה כמו סיר לחץ, זה משבר היום. ואני אומרת להם, אל תמהרו לסיים את הקשר הזוגי בתקופה הזו, בתקופת המשבר, כי זה לא זמן לבדוק אם הקשר שלכם הוא נכון או לא. בזמן של קרייסיס, כן, פתאום כסף, כשאתם פתאום 24-7 ואתם לא רגילים לזה, לא מקבלים החלטות. תחזרו לאלבומים של החתונה, תסתכלו למה התאהבתם. תנסו להיזכר בימים הראשונים, איך ישבתם, איך חיזרתם אחד אחרי השני, איזה שיחות היו לכם. ואולי באמת תבינו שיש מה לתקן. אפשר לתקן וחשוב לתקן. היו הרבה זוגות שנפרדו בקורונה? יש המון, המון. זה קרייסיס רציני. אני שמעת, תראה, גם ככה אחוז המתגרשים במדינת ישראל ובעולם כולו הוא גבוה מאוד. הוא בין 35% ומתקרב אותו ל-50. הקורונה הקפיצה את זה. אני חושבת שהקורונה הקפיצה את זה ברמה מטורפת, אבל אני חושבת שהיא גם עשתה המון שלום בית. יש המון, המון זוגות שקיבלו איזושהי שלווה והתחזקות בזוגיות שלהם. דווקא, עם הקורונה. דווקא, עם הקורונה, כן. אני יכולה להגיד לך שהבן שלי סיים קצונה, התחתן, הביא ילד, ויושב ללמוד תורה היום בישיבה לבוגרי צבא, באלי. ובזכות הקורונה והבידוד שנקפה עליו, כי היה להם איזשהו מישהו ביישוב, הוא פשוט למד להכיר את הבן שלו. אתה יודע, הוא היה יוצא בבוקר, חוזר בערב, תינוק קטן, לא כך מכיר אותו. אבל עכשיו, בתקופת הבידוד והקורונה,
אז הוא היה יותר זמן איכות עם אשתו, הם בישלו ביחד, הם עפו ביחד. גם קראו, בנו בית. ממש. בנו בית אשכרה. הוא הכיר את הבן הקטן שלו, את עקיבא המקסים, ואתה רואה שדברים קרו שם לטובה, אז אני יכולה להגיד שזה עשה לטוב. כמה זוגות כבר חיברת? תגידי את האמת. מאות. מאות? הפסקתי לספור כבר בזמן. אני 28 שנים שטחנית. יש פה למר סתם 500 זוגות שהם ביחד בזכותך? הרבה יותר. יותר? בוודאי. וואי. ועכשיו תגידי את האמת, כמה מהם נפרדו? למיטב ידיעתי, בכל ה-28 שנים נתגרשו 4 זוגות. מתוך מאותים, 4 זוגות בלבד לא הצליחו. ואני חושבת שזה מה שמייחד אותי, כי החוכמה היא לא לחתן. החוכמה עם הזוג נשאר ביחד, אם הוא חי טוב. לא 5 דקות. אני אגיד לך יותר מזה, אומרים ש... אלה שמתגרשים, מתגרשים, ואלה שנשארים, נשואים, 60% מהם סובלים. אז זה לא חוכמה להתחתן, או לא להתגרש. החוכמה היא חיים ביחד. זאת אומרת... אני חושבת שהזוגות שלי, אני לא מחתנת את כולם. אתה יודע, יש המון המון לקוחות שאני לא מחתנת. מה את אומרת להם? לא מצליחה, ואני אומרת שאסור להתפשר. ואני מנסה עוד ועוד ועוד, אני לא מתייאשת. אבל אני חושבת שמי שאני מצליחה להתחתן, מתחתן טוב, ויעידו על זה זוגות אם תיכנס אליי לאינטרנט ולפייסבוק שלי, אתה תראה. חוץ מ4 זוגות, כל המאות. קשרים, שמחים, אוהבים, נהנים, ביחד ומאושרים. כן, אני יכולה להגיד לך שאנשים בתקופה האחרונה עשו לי וידאוים והעלו כל מיני, אחרי 10 שנים, אחרי 16 שנה, אחרי 20 שנה. די. וזה כזה כיף לראות אותם, אתם מחזיקים יד ביד, ומתחבקים, ומצחקקים, ואתה אומר, וואו, זה כל כך יפה שזה נשאר. אז מה זאת אומרת, אני באה אלייך ואומר, תשמעי, אני בחור, דוגמה, אני כבר לא, אבל אני אצעדי רווק. ברוך השם כבר לא. אני רווק, בן 25, בוא נאמר, אני מחפש זה, מה, בא לך אני יכול להיות גם גרוש ואלמן, בן 70, זה לא קשור. ואני מחפש איך זה, ואת אומרת, אוקיי, תשאיר את הפרטים. אני ממלא את הפרטים, אני בודקת מה הוא רוצה, מה הוא מעוניין, יושבת מול המאגר שלי, עם הצוות המדהים, יש לי צוות של 11 עובדים, זאת אומרת, אנחנו ממש מפעל, מפעל חיים, תמיד אומרים לי, הראלה, את הראלה ממפעל הפייס? אז אני אומרת, לא, אני הראלה ממפעל החיים. מפעל החיים. כן. יפה מאוד. אז אני אומרת שאני יושבת עם כל הנתונים, עם הבקשות שלהם, עם הגרפולוגיה שלי, עם האינטואיציה שלי, אני גם שולחת אותם לפגישה אחת למאמנת לזוגיות, שגם היא נותנת לי איזשהו פן עליהם. יש כאלה שבוחרים גם לעבור אימון איתי, שהוא אימון מאוד קצר ומאוד ממוקד ואופך חיים. בוא נעבור אימון איתך, איך עושים אימון איתך? נפגשים איתי פנים אל פנים, ובמעט מאוד זמן אנחנו עושים שינוי מאוד מאוד גדול. מה, מה, למשל, מה מדברים? בוא נפגשנו, מה אני רואה, איזה אימון? אני אסביר לך, אני חושבת שאנשים פשוט לא רואים טוב. ואני אראה לך דוגמה. אם נגיד היה לך חלילה מספר 10 במשקפיים, והיו כאן מדרגות, אז כל פעם שהיית מגיע למדרגות, היית נופל בהם. אפשר היה לכעוס עליך שאתה נופל בהם? לא. לא, כי אתה לא רואה. עכשיו, אם אני נותנת לך את המשקפיים, בזה הרגע, מידה 10, אתה מניח אותם על הפנים. רואה פיקס. רואה פיקס. לא נופל. מגיע למדרגות, לא נופל. אתה אומר, רגע, או שאני ארד במדרגות לאט לאט, או שאני בכלל יקיף, יש כזו ירידה לעגלות בלי מדרגות, או שאתה אומר, רגע, אני בכלל לא רוצה ללכת לשם, אני רוצה ללכת לפה. אבל אז אתה רואה ומקבל החלטה נכונה. את נותנת את המשקפיים. בדיוק. מה שאני בעצם נותנת להם זה משקפיים, לראות את החיים נכון, ואז לקבל החלטות חיים נכונות. כי אני חושבת שהמון אנשים מתחתנים מזה שהם לא רואים טוב. אתה יודע, לצערי, אני מגיעה לחתונות שלא קשורות אליי. ואני אומרת להם, וואו, שיהיה לכם בניין עד אין עד, ואת יודע, שתזכו להמון שנים ביחד, זאת אומרת לי, הראלה, הראלה, דפדפי. מקסימום נתגרש. לא טוב. משפט לא נכון. אני בשוק, אתה יודע, לשמוע את זה בחתונה? משפט לא נכון. כאילו, איך אומרים דבר כזה? מישהו, משפט כזה, סימן ש... סימן שההסתכלות לא הייתה נכונה, כי אני מצפה מזוג שהולך ובונה בית ומביא ילדים. אתה יודע כמה עצב וכאב יש בבית שההורים מתגרשים? אין ילד שלא רוצה את ההורים שלו ביחד. אין. אין. גם אם ההורים רבים וגם אם ההורים כועסים, הוא תמיד, תמיד יש לו תקווה בלב שהם יחזרו ושהכל יסתדר, שהם יהיו בית מושלם. זה לא פשוט להיות בית להורים מתגרשים. אני יכולה להגיד לך שהסטטיסטיקה אומרת שילדים להורים גרושים מתגרשים גם הם, אלא אם כן אחד מההורים התחתן טוב והראה להם דוגמה. כי יכול להיות שהתחתנו, אתה פיצה, אני סופגניה, שני דברים טעימים, אבל לא הולכים ביחד. אבל אם אחד מהצדדים מצא זוגיות טובה, פיצה ופיצה, וזה הלך טוב, אז הילדים אומרים, "וואלה, הפתרון הוא לא גירושים." יש סיכוי לאהבה. ברוך השם. אני רוצה להגיד לך משהו קטן. אני יודע שזה לא קשור אליך. את מתעסקת בזוגות, בערכי המשפחה, אנחנו דיברנו ונדבר על זה עוד, ואולי גם נמצא פה אנשים ונחבר ביניהם, נראה פה בירושלים. איזה כיף, מתאים לי לגמרי. את יכולה לראות פה... צריכים לעשות מעשים טובים. מישהו פה יבוא איזה רווק, את כבר תסדרי לו איזה אישה, הוא הפוך. בהחלט, בשמחה. אבל מה דעתך על המצב באופן כללי עכשיו ככה, על כל מה שקורה במדינה? אפשר לדבר איתך ככה מחוץ, כי בכל זאת, גם זה המשפחה שלנו, המדינה, זה גם המשפחה שלי. נכון. קודם כל אני צריכה לחזק את ידיו של ביבי, שהוא ראש ממשלתנו, אנחנו חייבים בכבודו. וגם אם הוא עושה לפעמים טעויות יותר או פחות, אני עדיין יודעת שיש לו זכויות, וכל הכוונות שלו הן טובות כדי להציל את עם ישראל. כל ההפגנות האלה שקורות עכשיו, מה את אומרת? תראה, גם אני עצמאית. גם אני עצמאית, וגם לי לא פשוט. ואני 28 שנים מחזיקה עסק, מנהלת עסק, יש לי המון עובדים. אני יכולה להגיד לך שבתקופת הקורונה הוצאתי למעט מאוד זמן, אבל הוצאתי לחל"ת. הכאב הוא מאוד גדול, וההרגשה היא ששילמנו, שילמנו, שילמנו כעצמאים. ואתה יודע מה, עכשיו בזמן אמת אנחנו לא כל כך מקבלים. אז בואו נלך להפגין. וזה עצוב, לא. אני לא חושבת, קודם כל אני חושבת שבערכי
הדמוקרטיה, עצם קיום ההפגנה זה משהו שהוא must. חייבים לאשר את זה, וטוב שאנשים יוצאים. אבל אני אגיד לך את האמת, למה אני לא מצטרפת להפגנות? למה? כי אני מרגישה שצבעו אותם בצבע אחר. אם הייתי באמת מגיעה להפגנה, והייתי מרגישה שנמצאים שם רק עצמאים, שבאמת רוצים להתפרנס, וזו באמת המטרה של ההפגנה, את שם. אני שם. אבל כשאני רואה שמצטרפים אנשים שרוכבים על הגל, שרוצים לשנות את השלטון, לדוגמה, אני חושבת שלשנות שלטון עושים בקלפי. ומעבר לזה, צריך לתת את כל הכוח, האנרגיה והתמיכה לשלטון כדי להצליח. אז מה, צריך בחירות עכשיו אולי? לא, אני מאוד מקווה שלא יהיו, ואני חושבת שממשלת האחדות הזו רק מביאה יותר מכל את הרצון של העם לאחדות. אנחנו רוצים אחדות. אבל הורים שלהם לא כוחו ואין חיבור, לא מתחבר. לא פשוט, כל כך זה לא נכון. כמו איש ואישה, נכון, לא פשוט. תשמע, צריך לעשות עבודה גם בני זוג, אם הם לא יעשו עבודה אחד עם השני. אז מה, גנץ, אולי גנץ וביבי צריך לבוא אצלך לטיפול זוגי? האמת שאני חושבת שאם הם יבואו אליי לטיפול זוגי, זה יהיה נפלא. אני אעשה איתם קסמים, אני יכולה להגיד לך שבכלים הקלים שאני אעביר אותם עם המשקפיים הנכונות שאני אתן להם, הם יכולים לעשות זוגיות בבקשה, מאושרת. בבקשה, מה את אומרת עכשיו לגנץ כדי ככה... קודם כל, אני חושבת שגנץ עושה נפלא, אני חושבת שהוא מפרגן מאוד לביבי וביבי מפרגן לגנץ. ואת יודעת מה, והרבה נשמות טובות אומרים שלא. נכון. אומרים שלא. נכון. כל הזמן מוציאים דברים מהקשרם, הוא אמר עליו ככה, והוא עשה ככה. ואת אומרת שדווקא יש בסיס. אני דווקא חושבת, יש בסיס. את יודע מה, אני מסתכלת עליהם בטלוויזיה, אני רואה המון. אז למה זה לא, למה זה נתקע? למה? כי אני חושבת שיש המון אנשים מרעילים מסביבנו, שדואגים שאנחנו נחשוב אחרת. אני דווקא מאמינה להם לביבי ולגנץ, שבאמת מנסים, את אומרת שזה יכול להתקיים האחדות הזאת. בהחלט. אני בהחלט, תקשיב, גנץ היה איש עם שיעור קומה, הוא לא יצטרף עכשיו לביבי מטובת הנאה, הוא יצטרף, כי הוא באמת חושב שיכול להציל את עם ישראל, ואותו דבר ביבי כל כך הרבה שנים. ביבי עדיין כשיר לעשות עוד דברים, ומוכן עדיין, בהחלט. וצריך להשתמש למרות כל המצב שלו. אני חושבת, כן. תשמע, קודם בית המשפט לא אמר את דברו, אז אנחנו צריכים לחכות להחלטת בית המשפט. להמשיך כרגיל, לעשות לאחד. להמשיך כרגיל, לתת לו הזדמנות להוכיח את צדקת דרכו. אתה יודע, כל עוד לא אמרו עליו מה שאמרו, מבחינתי לפחות, הוא זכאי. עד שבית המשפט לא יגיד איך המשטרה מתנהגת טוב עם המפגינים לדעתך, עושה עבודה טובה, מה הציון תשמע, אני שמעתי, אני שמעתי לפה ולפה, ואני ראיתי שמפרידים בין חרדים לבין שמאלנים לבין ימניים. אני לא רק להגיד לך, אני מכירה שוטרים אחד לאחד, יש לי הרבה לקוחות שוטרים. נו. ואני יכולה להגיד לך שהם עושים עבודת קודש, יש לי גם שוטרים במשטרה, במשפחה, סליחה. ואני יכולה להגיד לך שאתה רואה את האמפתיה שלהם ואת האכפתיות שלהם, ולאף אחד לא בא לשים רפורט למישהו ברחוב. ואני באמת חושבת שמוציאים דברים מהקשרם. אני חושבת שבאמת אנשים עושים טעויות, אבל כולנו עושים טעויות. אני חושבת שצריך לתת צ'אנס בסך הכל הכללי, אם נסתכל על מה שקרה בגל הראשון, בסגר הראשון, איך ראית את החיילים מביאים בבני ברק, וראית את האחווה ביניהם, את השלום בית שנעשה. אבל משהו קרה לא טוב אולי בגל השני, שם נפלנו, משהו שם לא מסתדר, לא מנהלים את הפרויקט הזה שנקרא קורונה טוב. קודם כל, אני חושבת שבנט, כשהוא הוביל את הגל הראשון כשר ביטחון, הוא עשה עבודה מדהימה. הוא זה שהביא את הצבא לבני ברק, וגרם לחילונים לראות את הדתיים, ולעשות פה איזשהו ייחוד. אני זוכרת את אביב גפן, מה הוא אמר, תקשיב, זו הייתה התרגשות עצומה בשבילי. אז מה קרה לנו בגל השני? אני יכולה להגיד לך שבתור אדם, בתור אחת שאוהבת לשמוע את אביב גפן, גם שלחתי לו אס-אמס מברך ומפרגן על המילים החמות שהוא אמר. אז מה קרה בגל השני? אמרתי, הפרויקטור בסדר? פרופסור רוני גמזו. אני יכולה להאמין לו. הוא כן, הוא אדם שאני יכולה להאמין לו. אתה יודע, אני נזכרת בנחמן שי, אתה זוכר אותו, את המרגיע הלאומי? כן. אני חושבת שרוני עושה עבודה דומה. יש משהו, הוא מרגיע אותנו. אני חושבת שהוא תפס את העניינים. אנחנו בדרך עלייה. אני חושבת שאנחנו בדרך עלייה. אני מאוד מאוד מקווה. אני גם מקווה שלא ימשיכו כל כך עם החלט הזה. יותר יגרמו לנו כמעסיקים לתת לעובדים הזדמנות לחזור ולעבוד אצלנו. כי מה שקורה היום, כשאנחנו מחפשים היום עובדים, הם יושבים בבית כי יש להם חלט לחלק מהם. נכון שזה נמוך, אבל זה נוח, הם לא עובדים ומקבלים. במקום לתת לנו כמעסיקים את התשלום הזה כדי שאנחנו נחזיר אותם לעבודה ונייצר עוד הפוך. ועוד. עשו הפוך. נתנו להם להיות הנה, הצלנים. הנה, זה עוד טעות. יש מספר טעויות שהיו אבל בדרך. אבל הם לא עושים את זה ממקום רע, הם באמת מנסים לפתור. הם מנסים מפה, יוצא להם רע מפה. מנסים מפה, יוצא להם רע משם. לא פשוט. אני חושבת שדברים שרואים משם לא רואים מכאן. ומאוד קל להגיד, ביבי תעשה ככה, וגנץ תעשה ככה, ולפרויקטור תעשה ככה. אפשר להפגין, אפשר להפגין, אבל בצורה מכובדת, בצורה מכבדת. כן לדבר, אני חושבת שערך הדמוקרטיה הוא לפתוח את הפה ולהגיד מה אנחנו חושבים, אבל בצורה מכבדת, בצורה של כבוד, בצורה של אחווה אחד לשני. וזה לא מה שקורה כרגע, אתה לדעתך, בבלפור. יש מקומות שזה קורה אחרת. אני יכולה להגיד לך שבבאר שבע יש לנו את רוביק, ראש העיר המקסים שלנו, ואני יכולה להגיד לך שאתה רואה את השיח אצלנו בין דתיים לחילוניים, בין ערבים ליהודים, בין שמאלנים לימניים, אתה פשוט רואה שזה קורה אחרת. יש שיח מכבד, יש ראש עיר שמנהיג אותנו לכיוון של סבלנות, שיח מכבד, ואתה רואה שזה מצליח, אז זה יכול לקרות.
זה יש. יכול גם לקרות בבלפור. פשוט אולי צריך להביא את האנשים הנכונים לשם. תשמעי, כמו שאת מאחדת ומאמנת זוגות, אז צריכה אולי לאמנת בייבי וגנץ, ובכלל את המפגינים. אני אשמח, אמרת, אני מזמינה אותם אפילו ללא אלים, שיבואו, אני מוכנה, אני אגיע אליהם. זו גם זוגיות. כן, זו זוגיות הרבה יותר חשובה היום, אולי מכל זוגיות אחרת, כי היא תציל את העם שלנו, כדי שנוכל לבנות עוד בתים בעם ישראל. הרי לאישה, איך אנחנו נסיים, איך אנחנו, מה נסגור, מה נאחל קודם כל לך ואחרי זה למדינה ולמקצוע שלך? אני רוצה להגיד עוד משהו על הרווקים. בבקשה. אתה יודע, יש איזה אימא, חברה שלי בת 60, שהבת של הרווקה בת 30, שכל הזמן קריירה, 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 והילדה קיבלה שבועיים בידוד. אתה יודע, והילדה ישבה בבית לבד. ופתאום אמרה לאימא של האימא, את יודעת, רצתי קריירה, קריירה. ופתאום גיליתי שעכשיו בבידוד, וואו, אין לי בעל, אין לי ילדים. מה קרה פה? התבלבלנו. האני הזה, ואני, ואני, וקריירה, והתפתחות אישית. אמא, התבלבלנו, והיא פשוט התקשרה אליי כל כך מאושרת, היא אמרה לי, הרי אלה, היא מסכימה לבוא אליך. קרה לה משהו בקורונה, אז אני חושבת, כן, אני חושבת שהקורונה הזו עשתה משהו טוב, אז אני מאחלת לי לפרוח, לסגסג. אמן. לבנות עוד בתים בעם ישראל. אמן. לגרום לאנשים לעשות שלום בית. אמן. לאמן אנשים שיגיעו לזוגיות הנכונה. אמן. ולאחל לך ולעדן. אמן. שתמשיכו לבנות את הבית שלכם ברוח ישראל סבא, ושתראו ימים ושנראה מילה חזקה, מאוחדת, מלאה. אתה יודע, כל היה לי יום הולדת בעברי. מזל טוב. תודה, אז אני יכולה לברך, והכל מתגשם, ושבאמת נראה את עם ישראל מצליח, פורח, ושיהיה אחדות, ונותן דוגמה לכל העמים. וכלכלה ובריאות לכולם. אמן, לכולנו. אנחנו הולכים להפסקה פרסומת קצרה, כבר חוזרים עוד מרואיינים ועוד הפתעות. אל תלכו לשום מקום, להתראות בינתיים. אתם איתנו, ערוץ 20, אנחנו כאן, הנחת השיבה בירושלים, במדרחוב עם המטריות המתקתקות המיפות האלה, פה באזור הכי יפה, אולי של ירושלים, אנחנו כאן עם האנשים, איתם, במשאל עם, בכל העם, לשמור את קולם באמת, לא דרך מסננים, לא דרך מתווכים. אנחנו רוצים לדעת מה העם חושב על המצב והתקופה. ואיתי כבר אבי, מה שלומך יקירי? זה הרגע מור, מה שלומך? בן כמה אתה? אתה צעיר? 22. וואו, ממש אחרי צבא, לא? כן. מה עושה בחיים? כרגע לא יותר מדי, עבודות מזדמנות יותר. קורונה פגעה בך בקטע הכלכלי? בקטע הכלכלי, אני אגיד לך מה, הייתי צריך לחזור מהמזרח, איך שהקורונה פרצה. אז היא שמרה עליך, השאירה אותך בארץ הקודש. בכוח, כן. תשמע, איזה אופי. לא, הייתי חודשיים וחזרתי, ואז כאילו, אז היה לי קצת חסכונות. ברוך השם. אני ספציפית בסדר, אבל גם זה עוזל מתישהו. אתה דואג? לא דואג, אבל אני מתכנן. מה אתה מתכנן? לא לדאוג. זה אתה מתכנן לא לדאוג? כן. איך עושים את זה? תלמד אותי איך מתכננים לא לדאוג? אני מניח, לא יודע, להיות מחושב יותר. אוקיי. תגיד לי, אתה רואה מה קורה פה במדינה, נכון? כן. מה דעתך על המצב, על ההפגנות למשל בבלפור כל יום? לא יודע, אני חלוק קצת בדעות שלי. חלוק עם עצמך? כן, אני לא כזה מבין בכל הסיפור. מה אתה מרגיש? מה שאתה רואה קצת בתקשורת, מעט שאתה רואה? אני חושב שזה טוב, בעיקר. שמה? יש איגוד גדול מהעם, כאילו, הרבה אנשים מאוד שונים שבדרך כלל לא כביכול באותו צד, מפגינים ביחד. זה טוב. כן, על אותו דף, כולם באותו עמוד. כן, זה כולם אותו דף, זאת השאלה, זה כולם זועקים את אותה זעקה, זאת השאלה שאנחנו שואלים כאן. אני מסכים איתך, כן צריך קצת יותר תיאום בין כולם, כל אחד גם והצרות שלו והדעות שלו, מפגין, כאילו יש את השורה התחתונה על מה שכולם מפגינים כביכול. מה השורה התחתונה? בוא תספר לי, אני רוצה ללמוד על מה מפגינים. אני בגדול על המצב הכלכלי בארץ, לא? כן, ובעצם, אז מה המטרה? רוצים להחליף את השלטון שלנו בעצם, ממשלה אחרת שם, ואז המצב הכלכלי ישתנה? אני לא יודע, באמת. אני לא הבן אדם לשאול את זה כל איי, כך. איי, חבל. חברה שלך יותר קורה איתה, יותר מבינה בזה? יכול להיות אפשר שכן. אפשר לבדוק אותה? אפשר לבדוק אותה. רואה, איך קוראים לה? קוראים לה אביטל המתוקה והחמודה. אביטל המתוקה, את רוצה קצת לבוא איתנו? כי אני ראה לי שאת תוכלי לעזור לנו, את רואה יותר את מהות העם. בואי, נקי. זה חשוב, שימי אתם את האוזניות. יש פה את... נכון, אפשר לדבר איתה, נכון? בטח. אתם עוד לא התחתנתם. עוד לא. אתם בדרך. היא מדברת מאוד יפה. בואו, אנחנו בערכי המשפחה, אנחנו רוצים לחבר. בואי תעמדי כאן לידינו. שלום. בעצם, אולי בצד את מה? אוקיי, אם אביך אותך, אז אני כאן בצד, לא חייבים. אנחנו לא רוצים רק לנו זה. זה בסדר, אבי, אבי. לא. אנחנו שמחים להכיר אותך.
ואנחנו עצמו רק שתהיי פה, ואחל לכם הצלחה, ושתהיו אולי ביהיו ביחד בזוג, ותהיו משפחה, והכל טוב ויפה. בסדר? תודה רבה, כל הכבוד. עכשיו אנחנו... עוד שאלה קטנה בינתיים, אפשר לשאול אותך? הנה, אביטל, תחזרי לשמוע את האוזניות, מה הוא אומר, כי זה חשוב מאוד, כי תראי מה בעלך לעתיד אומר. תגיד לי אתה, עכשיו ברצינות, אתה רואה את מה שקורה פה בסיפור, בקטע של המגפה. כן. מטפלים במגפה טוב? זאת שאלה טובה. יש פרויקטור חדש, רוני גמזו, פרופסור רוני גמזו. לדעתי בגדול כן. כי אני אומר את זה בהשוואה למקומות, למדינות אחרות בחול, אנחנו במצב טוב, אבל תמיד אפשר לשאוף לטוב יותר, נכון? כן. אבל בגדול, כן. ואולי גם אפשר להגיד אותו דבר לצד הכלכלי. תשמע, יש פה איזה נגיף, אנחנו עושים את המקסימום, שולחים כמה אפשר לעשות, אבל בעצם... אתה יודע, אי אפשר להמציא את היש לא קיים. בכל מקום בעולם יש פגיעה כלכלית גם באמריקה. נכון. כן, אבל זה שעוד פעם, זה שמדינות אחרות גם, למרות שאמרתי את זה, שהן במצב יותר גרוע. אז אולי תפקודו כן טוב פה. זה לא סיבה להיות שאנן, נכון? להיות כזה... לא, אז אתה מרגיש שאננות פה אצל אנשים? אני חושב שקצת. לא, באמת? כי היינו במצב טוב, ועכשיו יש ממש ירידה. מה, בגל השני? כן, יש יותר חולים לעומת הגל הראשון, נכון? הבנתי. לא יודע יותר, עם הזמן יש... אז כולם כאילו נראה לי אומרים, טוב, בגלל שסבבה, אז אני פחות אשים השיחה, לא? אז מה, אז העם כאילו קצת לא מספיק ממושמע לדעתך? גם, בעיקר. בעיקר, זה מה שאתה רוצה. אבל גם לא כולם. למה אתה לא מפגין בעצמך? למה אתה לא, אם אתה לא כך אומר, למה לא תלך ותהיה חלק מההפגנות? מה מפריע לך להיות שם כל לילה? אני חושב שזה לא נוגע לי מספיק אישית. כן? בגלל כן. זה? כדי שאני אלך ואפגין בכוונה מלאה כזאת. אני יכול ללכת להפגין, אבל עוד פעם, זה לא נוגע לי אישית. לא נוגע לך אישית. לא מרגיש מרסיק את הכאב. מה דעתך על חוק ההתגברות שרוצים קצת להחיש את כוחו של בית המשפט העליון? שיכול ללך עוד פעם? חוק ההתגברות. אוקיי. יש כזה חוק שרוצים לצאת, לקחת את הכוח של בגץ ולהגיד מה שפה קורה בכנסת, שכל אחד, כל רשות תתעסק עם עצמה ושלא נצטרך להיות כל הזמן תחת הגוף הגדול שנקרא בגץ. ויש חוק שאילת שקד, חברת הכנסת רוצה להציע שנקרא חוק ההתגברות, מה דעתך עליו? לא יודע, אני קצת סקפטי לגביו. למה? לא יודע, נשמע לי פישי. כן? כן. אתה סומך על מערכת המשפט, אתה לא רוצה שיקחו לה את הכוח. אני חושב שכן, נראה לי שככל שהכוח מחולק יותר, ופחות נתון לגוף אחד. אבל אמרו שעכשיו הוא לא מחולק, עכשיו הוא מוגבר במקום אחד מדי. זה מה שקורה עכשיו, לא? כן, שטוענים שאולי יש כוח גבוה מדי לבגץ, ורוצים קצת לאזן אותו. לא שזה נכון, יש כאן אנשים שחושבים שזה הפוך. אתה יודע, זה הכל דעות של אנשים. פשוט אני קצת מסתכל על בגץ כהגוף הניטרלי יותר. ואתה סומך עליו. אתה סומך עליו. כן, סומך זה מילה רצינית, אבל נראה לי כאילו... נראה לי טוב שיש כזה יותר. תראה, אנחנו בשבוע המשפחה. אנחנו בערכי המשפחה. ואני רוצה שתגיד כמה דברים טובים על משפחה, ומה דרכה, מה זה משפחה בשבילך? משפחה? כן. משפחה זה אנשים שאוהבים אותך, ואכפת להם ממך. אבל מה זה אמא ואבא בשבילך? אמא ואבא? למה אתה צוחק? כי... הם הרבה בשבילי, ואני לא מצליח למצוא מילים כאלה מספיק שמעבירות טוב עד כמה אבא ואמא חשובים. בסופו של דבר, לא יודע, אני פה בגללם, לא? בזכותם. בזכותם, בזכותם. בזכות הרבה דברים. כן. אז בעצם אתה עצמך גם רוצה שיהיה לך בית, משפחה, להקים בית בקרוב? בטח, בזמן המתאים, במקום הנכון, ברור. כן? תעשה זאת? אני אעשה זאת. למה אתה מחכה? למה אני מחכה? לטיימינג. לטיימינג הנכון, כן. לא, אני לא ממהר. זה יבוא כשזה יבוא. יפה מאוד. כשזה יבוא זה יהיה טוב. אני בטוח. מה לאחל לך צדיק? מה לאחל לך? לי? רק דברים טובים. חיים טובים ושמחים, הרבה צחוק. ולא יודע, לראות את הצד הטוב שבעולם ובכולם. ויש צד טוב לדעתך. חד משמעית. זה עניין של בחירה, על מה אתה מסתכל. ואתה מסתכל על הטוב. ואתה מציע עם ישראל להסתכל על הטוב, למרות המצב הלא מזהיר שכל העולם נמצא בו עכשיו. נכון. כן. בזה אני מאמין. אבי, אני מוכרח הכל טוב. אתה איש יקר. בסור להביטל את אהבתנו. ואני מקווה שאת בקרוב, וגם אתם תהיו עוד בית אחד, עוד בית נוסף בעם ישראל. אל תתמאמה. אמן, אולי יום אחד. תחזק אותנו, תחזק אותנו.
אנחנו נחזיר את השידור לכמה דקות לפרסמות קצרצרות, ונחזור לעוד הרבה אנשים שרוצים כאן להיות איתנו בשיחה הזאת כאן בירושלים, במדרחוב כאן, בנחלת השבעה, עם המטריות המקסימות האלו. אל תלכו לשום מקום, קצת הפסקה קצרצרה, ומיד חוזרים. אתם איתנו שוב, אנחנו כאן בירושלים, נחלת השבעה במדרחוב המקסים הזה בירושלים, באים אל העם, שואלים אותם, את כולם, בכל הגילאים, נשים, גברים, בוגרים, צעירים, אנחנו רוצים לדבר איתם ישירות, לא דרך פרשנים, לא דרך סוקרים, לדעת מה העם חושב, משאל עם אמיתי על המצב, ושלום לך יאיר, מה שלומך? אהלן, הרוב טוב. הרוב טוב, זה כבר משהו. הרוב קובע, תשמע, לא? הרוב קובע והרוב טוב, וצריך ללכת על הרוב, תשמע. אז אם הרוב הולך להפגין, אז הוא צודק? אם הוא חושב שהוא צודק, כנראה שכן. מה אתה אומר להפגנות? יש לנו כל יום הפגנות פה, אתה יודע. אני חלק מזה. אתה חלק? אתה הולך להפגנות? כן. מה, אתה הולך לירושלים לבלפור? גם. ספר למה. אני חושב שצריך למחות, אני חושב שצריך לשנות את המצב. המצב לא טוב, מכל מיני סיבות. וזו זכות בסיסית של כל אחד להביע דעתו, כל זמן שנעשה בתחום החוק, בתחום הסביר. אז בעצם מה, כאילו אתם טוענים שמי שמנהל את המצב העולמי הזה שקרה, נחת על כולנו, מנהל אותו לא טוב וצריך להחליף אותו, זה בעצם מטרת ההפגנה? כן, רק טעית, אמרת עולמי, אני מדבר על מדינת ישראל. טוב, אני עוד רואה משהו גלובלי. אנחנו חלק מהגלובלי, אבל ההפגנות שלנו נעשות פה במדינה. ויש לנו בעיה עם המצב הרפואי, יש לנו בעיה עם המצב הביטחוני, שזה מהיום שהמדינה הזאת נולדה כנראה. נכון. ויש לנו בעיה עם ראש ממשלה, שהוא עומד על... הוא נמצא במשפט, הוא מואשם, ואני חושב שצריך להחליף אותו. או אבל, לפחות, אבל או לפני, לפחות. אבל לפני חודשיים שהיו בחירות, ידעו שהוא מואשם, היה עתיקים, הכל היה מסודר, ראו את זה, ידענו את זה, נבחר, מנדטים, עשו אחדות. מה, עוד פעם נעשה בחירות? אני כל כך נגד בחירות. הוא צריך לעשות דבר פשוט. מה? שיפסיק. אתה יודע מה, לא בחירות, שיפסיק. ואם יצא שהוא זכאי, שיחזור. אבל כל אלה, אותם 36 מנדטים שרצו שהוא יהיה, מה הוא יגיד להם שהוא רוצה עכשיו להפסיק? הוא יגיד להם שהוא כנראה חושב שכנאשם הוא לא יכול לנהל את המדינה כמו שצריך. אנחנו רואים איזה כאוס קורה בכנסת הזו ובכל מה שקורה. אני לא יודע להגיד שזו הסיבה. זאת אומרת, אם תחליף אותו, המגפה תעבר והכל יפיקס? לא, זה אתה אמרת, אני לא אמרתי את זה. אני חושב שההתמודדות תהיה שונה. אני לא מדבר על ההתמודדות רק על הקטע הרפואי הבעייתי. יש לנו בעיות נוספות. שתמיד היו אותם. יש בעיה נוספת שאתה חלק ממנה, התרבות, המופעים, הציבור, שאנשים אין למה לאכול. יש בעיה. אבל אני לא חושב שזה הוא, זאת אומרת, אני לא חושב שברגע שהוא יצא, יהיו לי הופעות ויהיה לנו עכשיו התכנסויות של אלף איש. אני חושב שהפתרו את הבעיות, אני מקווה, אף אחד לא עבר קורס לבואה. כן, אתה יודע. אנחנו רק רוצים להאמין. מי שמאמין לא מפחד. כן. אבל זה לא אומר שמי שמאמין לא נכשל. אנחנו צריך להאמין, להאמין צריך, אנחנו מאמינים כולנו. כל אחד, לא, אני לא מאמין, אבל אני מאמין במשהו אחר, אבל לא משנה. במה אנחנו צריכים לעשות? מה יצא, המפגנה, הזעקה של הכאב ברורה, החוסר פרנסה שיש להרבה אנשים ברורה, הנגיף שהורס אותנו ברור לכולם, על זה אין ויכוח. אבל למה אנחנו מכוונים אותו למשהו פוליטי? כי מי שיושב למעלה, הוא אחד שרואים אותו כל הזמן, הוא למעלה. כמו בספורט, אתה בספורט, אם אתה בזיכרוני, את מי מחפשים? אתה מאמן. לא, מאמן זה חלק, אני מחפשת את הקבוצה שמובילה במקום הראשון. היא תמיד מטרה. למי, למקום השלישי, החמישי, השביעי ואותאבר. יש פה בעיה, אנחנו צריכים לנסות להתמודד, לאחד כוחות. אבל זה לא לאחד כוחות, ההפגנות. לא, כי הרי ברור, ביום שהוא לא יהיה, ביום שהוא לא יהיה, תהיה פה אינטראקציה רב-כיוונית עם הרבה אנשים, שלא כולם צודקים אגב, אני גם לא מסכים עם כל מה שנאמר בהפגנות. כל הדברים, אבל צריך להתנהל אחרת. אני אתן לך עכשיו מחשבה אחרת, כשאני חושב עליה, אני בוא נחשוב ביחד. בכל זאת, גם הממשלה הזאת היא לא רק, איך אומרים, מעבר כמו שהייתה לו מזמן, היא התחברה לעוד ממשלה, לעוד מנהיג, ויש פה אחדות שהתחילה לפני כמה חודשים מעטים. לא, אני שואל, אולי... איזה אחדות, איזה אחדות, עזוב. לא אחדות, ולא ממשלה, אם היה תלוי בי, הייתי שולח את כל ה-36 ואת כל ה... כולל גנץ. כולל גנץ, כולם הייתי שולח. כי אלה, זה בושה וחרפה, מה שקורה. זאת אומרת, לא נתן לזה צ'אנס, בכל זאת, הנה חיברנו, רצינו אחדות, ניסינו, כבר עברו כמה? 60 יום וכבר מעיפים קדימה? אתה עוקב אחרי התוכנית אולי במקרה של בערוץ אחד, מה שמו, זה שעושה דברים ש...
בערב, בלילה שם, שאומר, מפשט הפיוס, איך קוראים לשדרן הזה? אני רואה ערוץ 20, אני לא רואה ערוץ 1, תגיד לי מה, תתמיד אותי, אני לא ראיתי. עזב, נו, עזב, לא חשוב, יש, הוא אומר, הוקמה ממשלת הפיוס, עברו ככה וכך וכך ימים, עוד הייתה ישיבה אחת ממשלת הפיוס. עזוב, לא ממשלת פיוס, זה ממשלת מיוס, וכל מה שקורה, זה מגעיל, זה 36 אנשים שיושבים שם, ועוד ועוד ועוד, ונפתח את זה, וכל כך הרבה תקציבים אפשר, עזוב לעזור כלכלית, רק לכל הבעיות הרגילות. של מיטות בבתי חולים, של חינוך לנוער, של דרכים. התחברו להתחיל לעשות, אני מקורך הייתי אומר, צבא אחרי, בוא ניתן צ'אנס, בוא, התחברנו עכשיו, היו בחירות לפני יומיים. בוא ננסה לתת לזה, לחזק את זה. לא, אתה לא יכול לדבר במקומי, כי אני דבר במקומי ואתה דבר במקומך. אני אומר, לא, אני צריך לסברה. לא, אני לא בוטח בהם, אני לא מאמין בהם. אני לא בוטח בכל ה-120 חברי כנסת. כל ה-120? בכל ה-120, כי כל מי ששם הוא חלק מזה, גם אם הוא לא מסכים, זה סוג של בחירה. אז מה אתה שיקרה? שיהיה בחירות, שיחליטו את כל ה-120 מהחדש? מבחינתי יכול להיות שיבואו אחרים שיתנהלו אחרת. בוא ניתן לך דוגמה. נכון שכל אחד בינואר, שכר חברי הכנסת עולה. נכון. עולה אוטומטי. לא שאלו אותך, לא שאלו אותי. לא שאלו. כן. ואז אם אתה שואל אותם למה, אז חלקם מחזירים את זה באיזושהי דרך כזו או אחרת. אתה שואל אותם למה? זה חוק. מי חוקק את החוק? 120 חברי כנסת. אז תשנו את החוק. ולא רק שזה ייראה, אתה יודע מה, אני לא יודע כמה כסף אפשר להוריד מהם, אולי הרבה. אבל רק שהאווירה אתה צודק. שיהיה אווירה שאנחנו איתכם, סולידריות, אחדות. שר כלום, לעיני כלום וכל הכלום, ושר אחרת, ואנחנו עושים, תגיד, זה נראה לך רציני? אני שואל את עצמי, מה למשל, צחי נגבי קם בבוקר, מה הוא הולך לעשות חוץ מאימוני קראטה? אוקיי, אז מה אתה רוצה שיקרה עכשיו? הנה, אחר כך, העתיד בפניך, תגיד מה, בחירות, מתחיל מההתחלה להחליף את הכל, ריפרש על הכל? אני נותן צ'אנס, נותן צ'אנס שהוא יפסיק להיות ראש ממשלה. ואז מה יקרה? ואז תהיה התנהלות אחרת, וכמה ומספר מלחכי פנחה יעופו מהעסק הזה ויראו את העניינים באמת כמו שצריך אותם, ולא להגיד, קח את הוויכוח הזה שהיה לששה, חברת הכנסת ששה ביטון. ששה ביטון מול מיקי זוהר. תגיד, היא עשתה את זה כי היא בעלת רשת מכוני כושר, את כל ההחלטות שלה שהיא החליטה לפתוח בניגוד להחלטת הממשלה. מה, אנשי הממשלה הם יותר חכמים מאנשי הכנסת? שלא נדבר מבחינה חוקית, שהכנסת היא זו שצריכה לנהל את הממשלה, ולא הממשלת הכנסת. אבל כנראה שאין לנו שליטה מלאה על כל הדברים האלה. מה אני רוצה? אז אתה לא רוצה בחירות, אתה רוצה רק שיחליף את הראש, ושיהיה מין ארגון מחדש. אתה נותן צ'אנס? כן, אני נותן צ'אנס, לפחות החלק הזה. לזה כן צ'אנס. זה סוג של צ'אנס. אבל לא לכל הצ'אנס. לא, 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 לא כפי שאתה רואה, לא. צ'אנס חלקי, מה שנקרא. יכול להיות, יכול להיות שזה יעזור. אתה יודע שכל מלחמה גדולה מתחילה בצעד קטן. זה צעד גדול, אבל אולי תשמע שאתה רוצה, זה צעד גדול, זה לא צעד קטן. אתה הולך על הצעד הכי גדול. אבל אתה יודע מה? זאת אומרת לך, וזה יפה, ואתה לא מאמין שככה אולי יש סיכוי לשיפור המצב. אתה יודע מה? ואני אומר לך, אני שמח לשמוע את הדעה הזאת. והיא עוד דעה חשובה כאן. ואני אומר לך, אני גם מכיר אותך, אתה ברמת השרון, אתה גם איש של ספורט, אתה מאמין באחדות השכונה. אהלן, סלן. אני אוהב אותך, תודה רבה, ויש לך רק טוב. יש פה הרבה אנשים שרוצים עוד לדבר היום, יש לנו עוד אחד צדיק שגם עבר פה עכשיו לידך, וגם הוא ביקש להגיד את מילתיו. בוא אלינו, אדוני, אנחנו רוצים גם אותך לשמוע את דברך, בוא תיכנס, שב איתנו, אנחנו תכף נשמע גם את שמך, ולרמי אתה, הנה המיקרופון של ערוץ 20 כאן, בוא שב, ספר לי מה שמך בישראל יקירי. שמי צחי הרשקוביץ. ומה אתה עושה פה ככה? הלכת לטייל ב... אנחנו מטיילים כאן בירושלים, עיר הקודש. אתה גר בירושלים? לא, אני גר בפתח תקווה. ומה עושה בחיים? אני מרצה באוניברסיטה ורב בית כנסת. וואי, יפה. ומה אתה אומר על התקופה הנוכחית? מאתגרת, אבל ברוך השם, מתמודדים. עכשיו דיברתי פה עם יאיר הצדיק שהיה פה לפניי, והוא אומר, שמע, אם רק נחליף את הראש, הכל יסתדר. כנראה זה לא מספיק, אבל בהחלט, לאט לאט. מה אתה חושב? אני חושב שהמצב לא כזה נורא כמו שמתאר. קשה, בסדר. תמיד יש אתגרים בתקופות קשות. אבל באמת זה מה שקשור. זה לא לתת צ'אנס אולי למה שקורה עכשיו. הרי ההפגנות הן מוצדקות, צריך להמשיך אותן. יש אנשים שבמשבר ויש אנשים שבמצוקה, וזה זכותם המלאה להפגין ולצעוק, וזה בסדר גמור. וזה בטח אין הפגנה של מצוקה או הפגנה פוליטית? אני לא יודע. אני מרגיש שיש שם הרבה פוליטיקה. יכול להיות שיש גם מצוקות אותנטיות. גם פוליטיקה זה מצוקה אותנטית של הרבה אנשים. זה בסדר גמור, לגיטימי שיש הפגנות, כמובן, כשזה גולש לאלימות, ולמחוזות שחוסר סובלנות וחוסר התייחסות יפה לאחר. זה כמובן דבר פסוק. אתה חושב שצריך בחירות עכשיו? לא. היו מספיק, נראה לי. אבל הנה, אנשים לא מרוצים, הרבה שצריך להחליף את השלטון. שלא מרוצים. שהאחדות לא הולכת, שהעסק הזה שם לא עובד ביניהם. אותי לימדו שכשאף אחד לא מרוצה, סימן שמשהו עובד טוב. בסדר, אז לא מרוצים, אבל ככה זה בחיים. יושב פה יאיר, אומר, תשמע, אם רק נחליף את הראש, הכל יסתדר. איזה ראש? איזה ראש נחליף? ראש הממשלה.
אולי, אולי לא, לא יודע. היו כמה הזדמנויות וזה לא עבד. בסדר, נראה. אז מה, עוד פעם נבדוק את זה? אני חושב שלא ראוי להגיע לבחירות עכשיו מכל הסיבות שהן, בעיקר מסיבה של הפגיעה שזה פוגע במרקם של, של האומה. ראינו השנה שלוש פעמים הלכנו לבחירות וזה קרה קרעים ושסה שסעים באומה. לא שהם לא היו קיימים קודם לכן, אבל זה בוודאי לא עזר ולא הועיל. אני לא חושב שבחירות עכשיו זה דבר טוב. אני גם לא רואה שזה משתנה כל כך בבחירות. אני לא יודע, סקרים, אני לא מאמין לסקרים, אבל גם מהתחושה ששומעים מהציבור הרחב, אני לא רואה בדיוק איזה שינוי דרמטי. פה ושם בשוליים, אבל זה לא משהו משמעותי. אנחנו מנהלים את המשבר הזה טוב, את הקורונה? אני קטונתי מלהיות שופט של ניהול משברים. לפני חודשיים כולם היו בטוחים שהוא מעולה, עכשיו כולם בטוחים שהוא גרוע. אני לא יודע, אני... פרופסור גמזו, רוני גמזו, איך הוא מתפקד לדעתך? אתה באמת שואל שאלות קשות. אני לא מתיימר להיות בעל ידיעות ביחס לפרויקט או הקורונה. אתה נותן צ'אנס לממשלה שעושה את המקסימום לדעתך שהיא יכולה לעשות? אני חושב שהם עושים את המקסימום. שוב, יכול להיות שיש מקומות שבהם אני הייתי עושה אחרת, אבל בשביל זה לא כל המידע מונח לפניי ולא כל היכולות מונחות לפניי. אני מניח שיש שם אנשים טובים שרוצים לעשות בסופו של דבר טוב לעם ישראל. וגם לפעמים יש תקלות, מי שלא עושה לא טועה אף פעם. והמשטרה מתנהגת טוב עם המפגינים? גם כאן, אני חושב שאנחנו צריכים לחלק בין מה שרואים במצלמות ובשידור, שהוא הרבה פעמים מוטה ומסולף, לבין המציאות. המציאות היא שהמשטרה, כמו כל משטרה, עובדת קשה. השוטרים הם בני אדם, ובסופו של דבר גם בני אדם כאלה שרגישים ופגיעים. וכנראה שלפעמים גם להם יש גבולות מסוימים. אני לא מצדיק חס השלום שום פעולה שהיא כוחנית מדי, אבל כל מי שהיה אי פעם בהפגנה, בעיקר בהפגנה בעלת רקע פוליטי, יודע שיש גבול מסוים שלרוב השוטרים מתנהגים עד אליו בצורה מאוד נעימה ונינוחה. אבל בשלב מסוים, ושוב, אנחנו לא תמיד רואים את כל התמונה המלאה, לפעמים יש מילים שלא צריכות להאמר, לפעמים יש התנהגויות שלא צריכות לעשות, לפעמים יש חריגות מהקווים, ורואים מחירים. אני דרך אגב בכלל לא מרגיש שההתנהלות שלהם כרגע היא חריגה מבעבר. להפך, אני חושב שבהפגנות שהיו בעבר התנהלות הייתה הרבה הרבה יותר תוקפנית וכוחנית של המשטרה, יכול להיות שבצדק ויכול להיות שלא. ראינו את התמונות שהראו רק לפני כמה ימים, איך המשטרה התנהגה בהפגנות של יוצאי אתיופיה בשנת 2011. אני באופן אישי זוכר כמה וכמה הזדמנויות כשהייתי בהפגנות, ולא בדיוק זכיתי לכפפות של משי. בסדר גמור, התפקיד של המשטרה זה לוודא שיש סדר. אבל עכשיו אתה לא הולך להפגנות, נראה לי. להפגנות האלה אני לא הולך, קודם כל, כי עכשיו יש לי משפחה גדולה, ברוך השם, וילדים. שנית, אני באמת לא מרגיש שההפגנות כרגע בעיניי מוצדקות, אבל שוב, זה זכותו. למה? אני לא חושב שלמישהו יש פתרון ומתווה יותר מוצלח. הרבה ממדינות העולם ניסו כל מיני מתווים. בחלקם המשבר הגיע בהתחלה, כמו בשוודיה, באנגליה. חלקן הוא הגיע קצת בהמשך, כמו בארצות הברית. חלקן הוא הגיע בגל השני, כמו אצלנו. זה לא שראיתי איזושהי מדינה שבאמת התנהלה בצורה מושלמת. תמיד יש תקלות, תמיד יש בעיות. בסדר, מתמודדים. זה לא שמישהו חס ושלום חפץ במציאות הזו, וזה לא שמישהו מתנהל בצורה עד כדי כך רשלנית, כמו שזה מתואר, אבל בסדר, אם יש אנשים שמרגישים פגועים ושקשה להם, אז לגיטימי לגמרי שיפגינו, אדרבה, שיצעקו. כמובן, הכל בגבולות המותר. הם טוענים שחלק מהפעולות הן לא, יותר אישיות, פחות כלכלי, פחות כלליות, שבגלל שראש הממשלה נמצא במצב שבו הוא נמצא, הוא קצת יותר חושב לעתים על עצמו לפני המדינה. טבע האדם הוא תמיד לא להוד את מי שהוא לא הצביע עבורו, ולחשוב ולייחס לו כוונות זדון. אני מניח שגם אני הרבה פעמים מייחס לאנשים אחרים כוונות זדון בהתאם לאוות נפשי ולרצוני. כל זמן שאין הוכחות מוצקות לכך, זה בסך הכל חלומות באספמיה. בסדר, אבל שוב, זה זכותם המלאה. אנחנו חיים במדינה חופשית, ועד רבה שכל אחד יבטא. אם זה היה תלוי בך, אתה אומר, להמשיך את זה על האם האחדות הזו שהיא לא כל כך אולי עובדת, ולתת צ'אנס למצב עצמו, לתקן את עצמו. כבר אמר מי שאמר שדמוקרטיה היא שיטת שלטון מאוד גרועה, אבל יחסית לאלטרנטיבות היא מצוינת. אני לא חושב שהשיטה הנוכחית או המתווה הנוכחי הוא בוודאי לא מה שהייתי חולם עליו. מאחד גיסא, מדרך גיסא, אני ממש לא רואה שום דרך יותר טובה כרגע. אז בהתחשב בקיים, זה מה יש. אריסטו אמר פעם, ההכרח לא יגונה. אין מה לגנות את ההכרח. זה המצב, זה מה יש. יפה, אנחנו בשבוע המשפחה. עכשיו אנחנו נצטרך לגמרי. מילים יפות על משפחה. מה זה משפחה בשבילך? משפחה בשבילי זה בית, זה חום. זה תחושת שייכות, זה השקעה, אהבה. זה מספר אחד, זה הדבר שעומד מעל הכל. מעל כל השיקולים, מעל כל האינטרסים. כן, בעיניי כן. מה זה אמא ואבא בשבילך? אמא ואבא זה
הכרת הטוב. הכרת הטוב. ממש, ממש. כן, בוודאי. זה... שלושה שותפים לו לאדם, והם שני שליש מהמשוואה הזאת. זה המון. נכון. שאני אוהב, תראה, יש לנו שותפות עם משהו גדול, נכון. יש לנו שותף יפה בחיים. נכון, נכון. אני מאחל לך כל טוב יקירי. תודה רבה גם אתה, לך. מה אתה עובד אמרת? אני מרצה באוניברסיטה. וגם רב קהילתי. גם רב קהילתי. תשמע, כן. אתה מדבר באמת כמו רב קהילתי. זה עבודה שלי. תשמע, אני צריך ללמוד איך אתה מדבר כל כך יפה. לא, נראה לי שאתה בסדר גמור. פתח תקווה. נכון. אז אם אני רוצה לי לשמוע את ההרצאות שלך, אני צריך לבוא לפתח תקווה. אתה מוזמן בחום. עכשיו זה גם הכל בזום, אז זה בסדר. כמה ילדים? ברוך השם, שישה, כן ירבו. נכון לרגע זה. נכון לרגע זה. תודה רבה, חייקרים, מעומק הלב. היינו לעונג גדול, לחזור את השידור לאולפן, לקצת פרסמות, ונחזור לעוד הפתעות. אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אנחנו כאן, ערוץ 20, בירושלים, נחלת השיבה, במדרחוב, מקסים בירושלים. תראה איזה מטריות יפות יש פה, זה משהו, אני תמיד מתרגש מזה. העם מדבר, רק העם, לא המתווכים שלו ולא הפרשנים שלו. אנחנו רוצים לדעת מה קורה, מה אומר כל העם, מה... משאל עם אמיתי. משה, מה שלומך? טוב, תודה. איזה כיף לראות אותך כאן בירושלים. כיף לראות אותך. איי, איזה צדיק אתה. כן ירבו מראיינים כמובן. אמן, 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 אמן. לא, תשמע, אתה עוסק במוזיקה, נכון? כן. אני מנהל את המחלקה למוזיקה בעיריית ירושלים. מוזיקאי גם בפני עצמי, זמר, גיטריסט, במאי. משפחה, ילדים, הכל כרגיל. הכל כרגיל, משתדלים לשמור על נורמליות. במצב הלא נורמלי. במצב הלא נורמלי לחלוטין. אז בואו נדבר על המצב הלא נורמלי שקורה, יש פה כל יום הפגנות פה בבלפור בירושלים. מה אתה אומר על הדבר הזה? מה אני אומר? אני בוכה את המצב, האמת. תסביר לי. אני בוכה את המצב. למה אתה בוכה? מה אתה בוכה? קשה, קשה. קשה לאכול את זה. יש, אני, כל הזמן, אתה יודע, אני פוחד מהמצב הזה שמזהירים אותנו. שפעמיים ממלכת יהודה, אתה יודע, שפקה לכל חי בשנה ה-70 לקיומה. בית ראשון, 70 שנה, בית שני, ואנחנו עכשיו בדיוק בסביבות ה-70, ואנחנו נתקלים במלחמות כאלה ואחרות, ואנחנו נתקלים בשנאה העיוורת הזו, וזה אוכל לי את הלב. כן. כי אני כל כך בעד אחידות ואיחוד וביחד, אבל ההפגנות האלה של אנשים שמרגישים שצר להם ולקחו להם את הפרנסה ואין להם בריאות והם זועקים, מה דעתך על זה? תראה, אני כאחראי על המוזיקה מנסה לדאוג למוזיקאים, זאת הדאגה העיקרית שלי. זאת אומרת, תמיד עשינו אירועים למוזיקאים כשהקהל היה בראש מעיינינו, דאגנו לקהל, כמה הגיעו? היום אנחנו לא שואלים כמה הגיעו, היום אנחנו אומרים מי המוזיקאי שאנחנו יכולים להציל. יבואו 10 אנשים גם טוב, יבואו 10 זה מספיק, זה מצוין, זה חוקי. המוזיקאי, לתת לו קצת פרנסה, להעלות אותו על הבמה, להעלות חיוך. וכל המוזיקאים הצעירים נמצאים במטריה, אתה רואה פה את המטריות, המטריה של עיריית ירושלים, אנחנו מחזיקים את החבר'ה הצעירים האלה, הם יוצאים מבתי ספר למוזיקה, מאקדמיות, ואנחנו נסים להחזיק אותם, שיחייכו, שימשיכו ליצור. עשינו תחרות שנקראת יוצרים מהבית. 150 חבר'ה יצרו יצירות בבית, מוזיקה, שילמנו להם כסף. כל הכבוד. בבית, אנחנו נותנים לכם כסף. אתם עוזרים בפועל, לא מדברים. עוזרים. עשייה. אירועים. עכשיו באתי מנוקטורנו. כרגע עברתי פה, כן. במקרה עברנו, וקבענו שם 4 אירועים, מוזיקאים למען מוזיקאים, שמוזיקאים מפורסמים יבואו ויספרו, כן. על העבודה שלהם, וגם ישירו, מוזיקאים מארחים מוזיקאים, זה יהיה בנוקטורנו, כן? סינגר סונג רייטרס, חבר'ה שיוצרים את השירים של עצמם, הם יבואו ויופיעו פה, עם השירים שהם כתבו, נדאג להם כמובן לקאוצ'ינג. אבל האנשים שזועקים, כן. באותם הפגנות, אתה חש את הכאב? אני או... חש את הכאב. אבל... וזה הכל באמת... אני חש את הכאב, אני חש אותו מאוד מאוד. למרות שאני כשכיר, מצבי קצת אחר. כן. אבל ליבי עם כל העצמאים, עם כל המוזיקאים... זה הפגנות מוצדקות לדעתך? כן, הפגנות הן מוצדקות. רק הבעיה היא שלאן הן מגיעות. לאן הן מגיעות? איפה הגבולות? איפה הגבולות? כל עוד ההפגנה היא חוקית, והיא בטרמס של המשטרה, של זה אני בעד, ועוד איך, כי הכל היא זעקת לב. אנשים... הכל שם זעקת לב, נקייה? זעקת לב אמיתית. ואני רואה את החבר'ה, אני גם מכיר הרבה מהם, צעירים, שזועקים מזעקת ליבם. איפה העתיד שלהם מונח? אתה מבין? הם לא יכולים. זה מה שהם רואים עכשיו, שאין להם עבודה, אין להם פרנסה וכו' וכו'. זה מה שהם רואים. קשה להם לדמיין מה יהיה בעוד שנה אפילו. כרגע הם זועקים. והם זועקים? הבעיה שעכשיו מנצלים את זה כל מיני, אתה יודע, אחי פרחיז, כל מיני גופים שבאים מהקצוות. תמיד הקצוות נגד. אני אתה יודע, אני בא ממוצא איטלקי גם מצד האבא לפחות, ואני אומר שהדרך האמצעית היא הנכונה. תמיד התווך, הדרך הנבונה. והגבולות והקיצוניות מסוכנת. הקיצונית מסוכנת לשני הצדדים. גם השמאל הקיצוני וגם הימין הקיצוני מסוכנים. אתה מבין, זה רעל.
והם באים ומנצלים את המהומות, מכניסים מכות, מכניסים אלימות, זעקות כאלה חסרות שחר, סיסמאות נבובות, ואז אלה שבאים וזועקים מזעקת ליבם, נעלמים, נבלעים, נבלעים בתוך הבלגן. אתה בעד בחירות עכשיו? לא. אבל חלק מהמון רוצים להחליף את השלטון. אני יודע שהתוצאה תהיה תוצאה זהה. העם הזה חצוי, זה 50-50. אז מה נעשה עוד פעם בחירות ונגיע ל-50-50? אז מה צריך לעשות לדעתך? מה צריך לעשות? צריך שהממשלה הזאת תתעשת. אותה ממשלה. הממשלה, לא, כרגע זו אותה ממשלה, כי אין לנו ממשלה אחרת. אותה ממשלה צריכה להתעשת. ממשלה פריטטית, כמו שאומרים. בדיוק, הפריטטית, החוקית, אלה שנבחרו, הם צריכים להתעשת, להתחיל לדבר, להבין שזהו, אין כבר, אין לאן ליפול עוד. אין לאן לרדת. אין, חייבים לתפוס את עצמם ולהתחיל, כמו שהביאו עכשיו פרויקטור. שיקחו פרויקטור לממשלה. צריך מישהו שינווה את זה. איך הפרויקטור, דרך אגב? איך הפרופסור רוני גמזו? עושה רושם חיובי, הוא מקצוען, זה בטוח, הוא הוכיח את עצמו. אז צריך גם פרויקטור, אתה אומר, גם בצד הפוליטי. גם בצד הפוליטי, אנחנו נמצאים במצב רע מאוד, באמת, הקצוות. אבל אתה אומר כמה שורה, לא לטלטל אותו עכשיו. ללכת איתו, עם הקיים לשפר. לחבר, לחבר. תמיד המדינה הזו התחברה מול אויב משותף. גם היום יש לנו אויב משותף, זה הקורונה. זה אויב שלא נראה, אבל הוא משותף לכולנו. והוא יותר חמור אפילו מיתר האויבים שהיו לנו עד עכשיו. כי הוא, לא, הוא בלתי נראה, זה דני דין. לא רואים אותו, אתה מבין? במה נלחמים? לא יודעים במה נלחמים. עכשיו, בתוך כל הבלגן הזה, להוסיף את כל המאומות אלוהים האלה, כואב הלב, אנחנו מודאגים. אתה מודאג? אני מאוד מאוד מודאג. ממה אתה מודאג? אני מודאג לאן אנחנו הולכים. אני מודאג מהמצב הכלכלי, אני מודאג מהמוצב הבריאותי של העם הזה, מכמה מתים כל פעם. אנחנו, אתם עוברים לסדר היום, אבל מתים. 500 איש כבר הלכו. זה לא מספרים שאנחנו צריכים לקבל בקלות. אבל עם כל הדאגה שלך, אתה אומר לי, לא צריך לעשות מעשים של החלפת שלטון. החלפת שלטון רק בבחירות, ולא עכשיו. עכשיו אין זמן לבחירות, זה זמן רע מאוד, וגם, כפי שאני רואה את הבחירות האלה, הם לא ישנו שום דבר. הם לא ישנו. העם הזה צריך הבראה, להבריא. איך מבריאים? איך מבריאים? על ידי חיבור, על ידי הפחתת הקצוות, על ידי הבלטת האמצע, על ידי חיבורים. אתה לוקח חברה לא טובה, לא מוצלחת, אתה מחבר אותה, אתה מביא עובד סוציאלי, אתה מביא, כן, אתה מטפל בה, אתה מתקן, אפשר לתקן חברות. החברה שלנו היא בעייתית. פעמיים המדינה נהרסה, המדינה היהודית נהרסה פעמיים בגלל מלחמות אחים. תלמדו מזה, תלמדו. די עם זה, די עם האלימות, די עם ההקצנה. בואו נלך לאמצע, לאמצע המתון. בואו נלך לאמצע, בואו ניפגש באמצע. זה מה שאני יכול להגיד. אחדות. אחדות. שלום. אתה מכיר אותו? מה זה? נעים מאוד, כל הכבוד. משה ולדמן. נכון. הוא שר, הוא היה אצלי פעם בתוכנית. בוא תעמוד באמצע, שאני אראה אותך קרוב. מה שלך, אני פה מדבר, אתה יכול להיות בי המסכה כמה שניות, אני לא זה. ספר לי מה המצב, אני פה עם אנשים יקרים, עם משה. הם מדברים על המצב, על התקופה, על ההפגנות, על הבלבול בעם. וואו, זה טוב, זה בדקה להגיד משהו גדול על הדבר הזה, זה בוודאי לא פשוט. יש לך תפקיד עכשיו, בדקה לתת נאום סופי על המצב. קיבלת את הספיץ' האחרון. כן. אני אדבר באופן אישי. רק אישי. בדקה אי אפשר להגיד משהו בשם כלל, אבל באופן אישי אני חושב שיש התעוררות. כאילו, זאת אומרת, אנחנו בתקופה כזאת שאחריה העולם לא יישאר אותו דבר. ומה שאבל לדעתי צריך גם להתעורר, ביחד עם רצון לשינוי, ביחד עם, לא יודע, קריאות לדברים, גם לעורר מחדש צניעות, לעורר מחדש יכולת להיכנע. וזה נכון כמו שמבקשים ממי שנמצא בשלטון, זה נכון גם מהאיש הפשוט. זאת אומרת, אנחנו צריכים ללמוד מה שאנחנו דורשים מהשליט שלנו, צריך להיות גם מותאם למה שבני אדם יכולים לעשות בחיים. וזה אומר להיות קשובים לסביבה. מי שיוצא להפגנה, הוא מוציא מהאנרגיות שלו כדי לעשות משהו למען הכלל, אז שגם יעשה למען השכן שלו, למען מי שנמצא גם קרוב אליו. זה מה שאני חושב. משה אמר פה על אחדות, שזה מה שחשוב. אחדות, אחדות, אחדות. מילים אחרות אומרים את אותם דברים. בדיוק, ואחדות זה הכי חשוב. אם נהיה מאוחדים, ומוזיקה זה דבר מאחד, אנחנו פה יושבים עם משה שהוא ככה מאחד מוזיקאים בירושלים, ומוזיקה זה דבר מאחד, ומוזיקה זו שפה אוניברסלית. הדבר הכי מופלא שיש בעולם זה מוזיקה. הכי מופלא. זה השפה הכי יפה שיש. איך אמר ניטשה? העולם ללא מוזיקה היא הטעות. זה נכון. המוזיקה תאחד בינינו. תאחד בינינו. תגידו
תגידו לי משהו, יש לנו שבוע, בשבוע, בערוץ 20, שבוע משפחה, מילה אחת על משפחה, ממך ומך, ונסיים. משה, אומר, משפחה. משפחה זה הדבר הכי חשוב לבן אדם, ואני לא אומר את זה סתם. אני יודע. אם אתה מכין משפחה כמו שצריך, אז בערבות, בערבות הימים, אתה תגמור מצוין, אתה תגמור מסובב עם האנשים שאוהבים אותך, מטפלים בך, אבל אתה צריך לדעת לבנות משפחה. משפחה זה מלאכת מחשבת. איך בונים? איך עושים רעיה כמו שצריך? זוגיות כמו שצריך? איך מגדלים ילדים כמו שצריך? ולא מפריזים. ובזה להשקיע את כל הזמן. וזה להשקיע. להשקיע את הזמן לבנות את המשפחה, כי עבודה וקריירה נגמרים. המשפחה נשארת. בסוף עבודה לחיק המשפחה. אתה יודע את זה יפה, אתה גם אלוף בזה. אז בבקשה, אנחנו לא אלוף, אני, יש לי אלופה בבית. מה דעתך על משפחה ממילה האחרונה? משפחה זה האמת של הבן אדם. זאת אומרת, אנחנו, יש לנו כל מיני מעגלים שאנחנו מוסיפים לנו בחיים, משפחה, עבודה, תחביבים, אבל האמת של הבן אדם זה המשפחה, קודם כל מאיפה הוא בא, והשעות, אני כהורה למדתי להבין את השעות שההורים שלי השקיעו בי, לפני שהייתי מודע, אז משפחה זה מקום שצריך להכיר תודה, והוא שואב אנרגיות, אבל הוא בעצם מטעין ומסדר את האנרגיות. תודה רבה לכם מעומק הלב, שיהיה רק טוב, נאחל עם ישראל אחדות ושלמות ומשפחתיות ואהבה. כשמך אתה עודד, אתה מעודד אותנו. אמן, אמן. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. אנחנו נתראה ביום חדש, סיימנו. תודה רבה שהייתם איתנו, ערוץ 20, להתראות בינתיים כאן מירושלים. נתראה בקרוב, ביי ביי.